מאמרים תשע"ג, אנחנו במאמר י"ג מתשמ"ו. אנחנו בשום מספר 6 של מאמר הנפלא הזה של הרבש, שמדבר על עניין בו אל פרעה. למדנו שבו אל פרעה הוא בחינת שאני אבוא יחד איתך, לא תלך לבד, כי אתה לא יכול. לא אני אלך לבד, כי אתה צריך להיות שותף. לא אתן לך את כל הכוח, כי אתה תהיה נפרד. אתה צריך ללכת יחד איתי. מתי בן אדם יכול להתחיל ללכת בדרך כזאת שמרגיש שהוא רוצה לעבוד עבודת השם אמיתית? איזה תפילה צריך אדם לעשות כלפי העליון כאשר הוא מרגיש שהמצרים מתחילים לשלוט עליו? והוא רוצה לעבוד את השם ומרגיש שהוא לא יכול. אלא שליטת פרעה גורמת לו שכל מה שהוא עושה נבלע בארץ. ויש מחלוקת בין רב ושמואל. אחד אומר פתאום שמע. מה זה פתאום? שהיא פתאום. כל מה שבונים יורד לפתאום, נבלע באדמה. ואחד אומר שמע רמסס. שראשון, ראשון מתרוסס. לכן, שניהם אינם חולקים, רב ושמואל, אלא שניהם אומרים שכל מה שעושה אדם, נופל. כל מה שבן אדם בונה, מנסה לעשות משהו בחייו, הכל נופל. אז בן אדם בא ואומר, אני רוצה לעבוד עבודת הקודש. והוא מרגיש שהמצרי מעביד אותו בעבודת פרך ולא נותן לו לצאת ממצרים. מה זה לצאת ממצרים? זה לעבוד את השם בלי מחשבות זרות של המצרים. וכשמחשבות זרות של המצרים באות לאדם, אז האדם לא יכול לצאת ממצרים. ועבודת הפרך מקשה עליו את עבודת השם. לכן הסביר לנו מהי עבודת פרך שעבדו במצרים. אז אמר שהחליף עבודת נשים בעבודת אנשים וההפך. אז הסביר לנו שיש בית חלקים בעבודת השם. חלק הנגלה וחלק הכוונה. חלק הנגלה, מה שנגלה לאדם. הלימוד, מצוות התורה, שבזה אי אפשר לשקר, או שעושה או שלא עושה, זה נראה לעיניים, זה נגלה. וחלק הנסתר זה הכוונה. פה יכול להטות את עצמו ולרמות את עצמו. אז האדם לא יכול לסמוך על עצמו. אחרי שאנחנו מבינים את בית החלקים האלה, נוכל להבין מה זה מלאכת אנשים ומה זה מלאכת נשים. אז למדנו שיש 4 מדרגות באדם, שנקראים אנוש, גבר, איש ואדם. ואנחנו מדברים על היחס בין גבר לאדם. ברגע שעובד כגבר, אז הוא מלאכת אנשים, זה נקרא שהוא כמו כבר גבר, שהוא כבר יכול להתגבר על הרע שלו ולעסוק בתורה ומצוות מבחינת המעשה. זה הוא כבר יכול לעשות. הוא לא מתלבט, למשל כדוגמה, אם ללכת עם כיפה או לא ללכת עם כיפה. רק עכשיו הוא צריך לעשות מלחמה של איש. גבר הוא כבר נמצא. לכן מה זה מלחמת, מה זה מלאכת אנשים? שכל המלאכה שלו היא להיות איש מלחמה שנלחם על הכוונה. זאת אומרת, הוא גמר לעבוד את העבודה והוא כבר יודע להתגבר על בחינת המעשה. אין לו התלבטות אם לשמור שבת או לא לשמור שבת. אין לו התלבטות אם להגיע לשיעור או לא להגיע לשיעור. אין לו התלבטות אם ללמוד או לא ללמוד. הוא לומד, הוא מגיע לישיבה, הוא לומד, הוא נמצא בסדרים, אבל יש לו מלאכה חדשה. מה המלאכה שלו?
לעשות את הכוונה. שהיא נקראת המלאכה הבית, שהיא מלאכת הנסתר, מלאכת הכוונה, שם יכול להטות את עצמו. מה עשו המצרים? הם החליפו את עבודתו. המחשבות הזרות החליפו את עבודתו, ובמקום להיות נלחם על הכוונה, הם נתנו לו לחשוב ולהבין, תגיד, מי צריך בכלל כוונות? העיקר זה המעשים. ואתה צריך, במלאכת האנשים, לעשות את כל העבודה שלך בבחינת המעשה. בן אדם כבר עשה את המעשה. מה הם אומרים לו? תקפיד עוד יותר על המעשה. זה יהיה העבודה שלך. למדת שעה, תלמד שלוש שעות. תגדיל את המעשה. הלכת עם ציצית אחת, תלך עם שתי ציציות. תלך עם חמש ציציות. הלכת עם כיפה קטנה, תלך עם כיפה גדולה. בבחינת המעשה. תדקדק על המעשה יותר ויותר. תלמד כל היום הלכות. איך בדיוק לדק במעשה עד הנקודה האחרונה? אומר להם, רגע, אבל אני איש מלחמה. אני צריך ללחם על הקרבן, אמרו לו, תעזור, מי צריך את הפנימיות הזאת? אתה רק תבלבל את עצמך. למה אתה צריך את הקרבנה הזאת? זה נקרא שהחליפו את מלחמת, את מלאכת הנשים, להיות מלחמת, להיות מלאכת נשים. כי מה זה מלאכת נשים? התגברות, אני כבר מתגבר. כבר גמרתי לעשות את העבודה שלי, ואני כבר שם כיפה. מה הם אומרים לי? אה, אתה רוצה להתקדם בעבודה? מה אתה עושה? שים כיפה יותר גדולה. אתה רוצה לדייק, כשאתה אוכל, תזכור שלא תאכל פתאום פחות מכזית או פחות מכבצה. תדייק בזה מאוד, ותקנה משקל מיוחד, ותראה שאכלת חסה בדיוק בשיעור המתאים בליל הסדר, וכן הלאה. ועל זה מקפידים יותר ויותר. זה להחליף מלאכת אנשים. זה מלאכת נשים. והפוך. מה זה מלאכת נשים לאנשים? יש אנשים שתשש כוחם כנקבה. אין להם כוח לעמוד במסגרת. אומר להם, מה, בשביל מה צריך לעמוד במסגרות? מה זה המסגרות האלה? הרי הכל פנימיות. מה זה משנה באיזה שעה אני בא? העיקר שאני אוהב מבפנים. ומה ממלבלים לי את המוח בכל מיני דברים חיצוניים כאלה? הרי כולם יודעים שהכוונה זה העיקר. ואם הכוונה לשם שמיים, כך אומרים לו המצרים, שם אתה צריך לתת את כל ההגיעה שלך. תחשוב בכוונה, תהיה אדם טוב, תהיה טוב מבפנים. מחליף את מלאכת הנשים במלאכת הנשים. מה המלחמה של הנשים? להתגבר. קודם כל לעמוד במסגרות. אתה בחינת אישה, קודם כל תתגבר, תעמוד במסגרת, תקיים הלכה. תעשה את מה שצריך לעשות. ואז כשאין כוח, לאן המצרי זורק אותך? העיקר הכוונה. זה לא שאתה משיג את הכוונה, אבל שם אתה יכול לרמות את עצמך. אז אתה מרמת את עצמך, וכאילו עושה את הכוונות. אבל אז כשבודקים את האדם, רואים שדווקא מאוד חשוב לו המעשים. רק לא בעניין של תורה ומצוות. בדברים אחרים הוא יכול להקפיד מאוד מאוד על הבית שלו, איך הוא נראה יפה, איך כל מרצפת עומדת במקום, ואם קצת הבית מתאבק ולשאר מנקה אותו, ורואים אנשים שמקפידים מאוד על הלבוש שלהם, ועל האיפור שלהם, ועל אורך השיער, אורך הפאה, שלמים הרבה מאוד כסף על תסרוקות כאלה או אחרות, אבל הם אומרים, מה זה חשוב המעשה, העיקר מה שבלב? למה כל כך? מחליף את מלחמת הנשים לעשות מלחמה של אנשים, כאילו זו המלחמה שלהם. וכך המצרים גרמו לכל מה שאדם מנסה לבנות בקדושה, הכל נופל כפיתום ורמסס. דיינו שנופל לטומאה. למה זה נופל? כי לא עושה את מלאכתו במקום הראוי. ויש לראות שכל אדם ואדם יש לו את העבודה הזאת.
ולפעמים אפילו יש מעשים כאלה שאדם נמצא בבחינת נשים, שצריך לעשות התגברות, לעמוד במסגרות, ואומרים לו, לא צריך, תעמוד על הכוונה. ויש כאלה דברים שצריך לעמוד בכוונה, ואומרים לו, לא צריך, העיקר שתעמוד במסגרת. עמדת במסגרת, תקפיד עוד יותר לעמוד במסגרת. וזה הכל. ובזה המצרים היו בטוחים שישארו ברשותם מחוץ לקדושה. ואנחנו קוראים בעמוד סמכוו בטור ב'. בואו נחזור, נסכם את הדברים. אנחנו מחלקים מה המצב, מה צריך לעשות במצב הזה, מה המצרי אומר לו לעשות, ולמה זה נופל, למה העבודה הזאת נופל. אז המצב הראשון של איש, של אנשים, מה המצב שלהם? שהם גמרו את העבודה על ההתגברות. הם יכולים כבר לעשות את המעשה, הם עושים את המעשה. מה הם צריכים לעשות? להיות איש מלחמה, להילחם על הכוונה. מה המצרי אומר לו לעשות? נותן לו מלחמת נשים. מה מלחמת נשים? להתגברות על המעשה, תעשה את המעשה יותר. למה זה נופל לפי תהום? כי זה לא מה שהוא צריך לעשות. כל העבודה שלו הולכת לריק. נשאר אטום מבחינת הלב. הלאה, זה המצב הראשון. מצב שני, הוא נמצא במצב של נשים. מה זה מצב נשים? תשש כוחו כנקבה. הוא, העבודה שהוא צריך לעשות, זה לעשות התגברות, לעשות את המעשה כראוי. זה מה שהוא צריך לעשות. מה אומר לו המצרי? תעשה עבודה על הכוונה. העיקר הכוונה. למה הוא נופל? כי אין לו אפילו את המעשה, על מה תבוא הכוונה? ואז הוא משקר את עצמו, כאילו הוא עושה את הכוונה, כאילו הוא טוב בלב. אבל הוא לא יכול להיות טוב בלב, כי הטוב בלב חייב לבוא לבסיס של הכוונה. מה יותר טוב להיות במצב הזה? שניהם לא טובים, כי שניהם נופלים. אבל כמובן שאם הוא איש, והוא כבר עשה את המעשה, אז שמה, מצד אחד, הוא עלול לטעות מאוד, מכיוון שהוא מרגיש, אני כבר אדם דתי, אני טוב. אז הוא עלול לטעות בסנבור, כאילו הכל בסדר, והוא לא יתקדם יותר. לעומת זה שנופל לגמרי, גם מבחינת המעשה הוא לא עושה, גם מבחינת הכוונה, הוא רואה שאין לו שום דבר. אז אולי הוא יתחיל לעשות את המעשה ויחפש את הכוונה גם כן, כי הוא יודע שהמעשה זה לא העיקר. אבל שניהם לא בסדר. שניהם צריכים להתקדם. וזה עבודת פרך. למה עבודת פרך? כי נתן מלאכת אנשים לנשים, מלאכת נשים לאנשים. נמצא שזה נקרא עבודת פרך. מה זה עבודת פרך? בפריחה, פרש פר נחמן. ופרש רש"י בפריחה, בשברון הגוף והמותניים. והטעם הוא שאם מחליפים מלאכת אנשים לנשים ומלאכת נשים לאנשים, יהיה כמו שהסברנו. שיות שמלאכת אנשים שהייתה, שהיו צריכים להתגבר וללכת קדימה. מה זה ללכת קדימה? לכוון על הכוונה. והם החלישו אותם בעבודה הזו. כי המצרים התנגדו לעבודה הזו של הכוונה. לכן חוץ מזה שהיו צריכים לעבוד עבודת התגברות, שיוכלו לכוון בעל מנת להשפיע, הייתה להם עוד עבודה. וזה שהמצרים נתנו להם להבין שכל עבודה זו היא עבודה מיותרת. ואז גם ככה קשה להם, וגם יש להם מחשבה, רגע, בשביל מה אני עושה את כל זה? אני רואה שאני לא מתקדם. שהעבודה זה להשפיע, אומרת, לא שייכת אליהם, אלא ליחידי סגולה. במילה עבודה זו נקראת עבודה כפולה. למה היא עבודה כפולה? גם עבודה בהתאמצות שיכולו לכוון על מנת להשפיע. וגם להילחים עם המצרים, ולומר להם שלא נכונה טענתם. כאילו משהו כמו יתוש, יושב להם במוח ומנקר להם כל הזמן. בשביל מה העבודה הזאת? וכל פעם כן מופלים קצת ולא מקבלים חיות, ישר זה מה שמפריע להם. אלא שהם כן יוכלו להגיע לשמה. ולא כמו שהמצרים אומרים שהם צריכים לעבוד במלאכת נשים. דהיינו רק לעשות, רק להתגבר על המעשה.
וזו הייתה כל מגמתם של המצרים, שלא התקרבו לעבודה דלהשפיע. וכמו כן, היו מחליפים מלאכת אנשים לנשים. היינו כאן, מה זה עבודת נשים? אמרו להם, עבודת נשים כלום לא שווה. מה זה עבודת נשים? עבודת נשים מה היא? להתגבר ולעשות את המעשה. מה הם אומרים להם? לא שווה כלום. כי זה שמקיימים תורה ומצוות רק במעשה, היינו שכל מלחמת היצר שלהם היא רק על המעשה, כדברי הרמב״ם, שעבודת נשים צריכה להיות רק בעשיית מעשים, ולא ללמד אותם שצריכים לכוון נשמע. אומר, עבודה זו, אין בה חשיבות כלל. מה יעזור המעשה? מה, רובוט שיעשה רק את המעשה? גם רובוט יכול לעשות את המעשה, גם קוף יכול להניח תפילין. מה יעזור לו רק המעשה? אילה זאת, כשבאו המצרים ואמרו להם שהם צריכים לעבוד, לעבוד במלאכת אנשים, שמה עם מלאכת אנשים? מלאכה להיות איש מלחמה על הכוונה. היינו על כוונות, לכוון ולמנת להשפיע. הייתה להם עבודה קשה. למה? כי יש להם עבודה כפולה. במה היא כפולה? א', בעניין לשמה, בכלל אינם מסוגלים לעבוד. ב', להתגבר על הגוף. ולקיים מצוות מעשיות, היה להם קשה עוד יותר. למה? כי כל מוחם עכשיו נתון לכוונה, ולהם נדמה שזה מה שהם צריכים להשיג, ואפילו את המעשה הם לא משיגים. אז הוא אומר להם, תעבוד על הכוונה. אתה לא צריך מעשה עכשיו. ואז זה קשה להם. כי את הכוונה ודאי הם לא ישיגו בצורה כזאת. כי לאחר שבאו המחשבות הזרות של המצרים, ונתנו להם להבין שמעשה המצוות בלי כוונה, כלום לא שווה. והשפילו את החשיבות של תורה ומצוות שלא לשמה. שימו לב איזה, ממש כאילו מצייר לנו, ממש מצייר לנו את המהלכים שאנחנו רואים, גם בתנועות העולמיות, שכאלה שהולכים בפנימיות, לא רוצים את המצוות החיצוניות. וזה כל הנשים. וצד הגברים כאילו שכבר מתגברים, הרבה מהעולם, לא הרבה, אבל חלק מהעולם הדתי, שאומר, הגר המעשה, לא צריך עכשיו דבר אחר. תלמד הלכה כל היום, מהבוקר עד הערב, רק גמרא, רק הלכה, זה מה שמעניין. לא צריך משהו אחר. אז יש את הצד הזה ויש את הצד הזה, וצריך ללכת באמצע, צריך את שניהם. נמצא שעכשיו על ידי המצרים נעשתה העבודה של מבחינת נשים, מבחינת השפלות. העבודה של המעשה נעשתה אצלם שפלות. מה, אתה רק עושה את המעשה? מה אתה? כמו רובוט? אז אל תעשה בכלל. וזה גרם להם עבודת פרך כנל, שהיא מבחינת שברון הגוף והמותניים, כמו שמפרש רש"י. מה זה מפריחה? ושברון הגוף והמותניים. מפה אנחנו צריכים לצאת להבנה מהשיעור הזה, שיש בתוך כל אחד מאיתנו בית שלבים. כשאתה בא לעשות את המעשה, משהו מפריע לך, שנקרא מצרי שבתוכך, שאומר לך, הכוונה היא החשובה. וזה מחליש אותך מלעשות את המעשה, שזאת העבודה שאתה צריך לעשות. וכשכבר עשית את המעשה ואתה צריך לעשות את הכוונה, אז בא המצרי ומפריע לך לעשות את הכוונה. ואומר לך, העיקר שתעשה את המעשה. ואלה הפרעות שגורמות שהעבודה המצרית שאתה צריך לעשות יורדת לפי תהום, או נרמסת, או מתרוססת, או פתאום הוא רבסס, שכל העבודה שלך יורדת לטמיון. זה אנחנו צריכים לצאת משהו. ולכן כשאתה בא לעשות מעשה, ואתה רואה שאין לך כוח, כי אתה אומר, העיקר הכוונה, תדע לך זה מצרי. וכשאתה כבר עשית את המעשה ואין לך כוח לכוון, אתה עומד בתפילת 18 ואתה אומר, העיקר שאני אגיד את המילים כמו שצריך, ואין לך כוח לכוון, כשאתה נותן מתנה, ואין לך כוח לכוון, אתה אומר, העיקר שנתתי מתנה, ואתה לא מכוון בלב לעשות שינוי, כשאתה מדבר אל אדם מסוים, ואתה לא מכוון בלבך, מה אני מרגיש כשאני עושה את הדבר? או אם אני פועל על הרגש של הצד השני, ו-
ואתה עושה רק את המעשה, ואתה אומר, אני עשיתי. תדע לך שמצרי פה יושב לך על, על התודעה. יושב לך על הוריד שצריך להעביר לך את האמת. על האורג שצריך להעביר לך את האמת. וצריך להיזהר, וזה צריך לצאת. לראות בדיוק מה נקודת ההפרעה. זאת עבודת הפרך. וצריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, ויש בכל יהודי את הכוח להגיד, בוא אל פרעה, הקדוש ברוך הוא בא איתך ואתה יכול להתגבר. זה צריך לצאת. טוב, אז עד כאן היום.